I am, I am, <clears throat> I am a rapper too, you took a tour in rap, I have a dick to lure, your mama's in my trap, it's not about the it's not about the clap, it's all about me making this bitch's ass cheeks clap, that's disrespectful rap, you betcha I'm Iraq, I live this scene like seal slept from Baghdad, Iraq, shout out to Miller Mac pack and Biggie Pop, just hold an M&M, &M. that's why I rap this man. They say that life's a highway, well you just caught a flat. Your dick just caught a clap. When on a mic, I'll snap. I'll turn a dike, no cap. She'll take a bite on that. Sweet like a Mike and Nike. Don't wanna bike them tits, I'm on a motorbike. You have a beef? Alright, yeah we can battle that. You feelin' rattled yet? Yeah. Bitch, I'm a battleship, your cheapest caravan. Your rhyme's irrelevant. Your girl is in the van, duck up her ass like can. Can I harass her friend like I'm ambassador? She wanna chill, yes sir. I'll fuck her for research, I'll eat her ass dessert. Don't wanna fight this urge, I'll eat my herb in church. My shoddy will go perch. This shoddy's back will arch. Slap on our sticker merch. I'll dream in IRL, you bitches all in verge. גידי בואו! אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה אנחנו ממשיכים הלאה, ברו, קודם כל, זה השבוע שהפודקאסט ייקלט עם המזגן ברקע, ברודר מאדר, ודוד, עם היכולות העריכת אודיו סאונד שלי, אני אנסה להוריד את זה אחר כך, כי נמאס לי לאיזה יום אחד הצוואר, לא נמאס לי, כי אני כבר התקלחתי, אההה. You boy sweaty. sweaty already betty. סליחה על הראפ. החוזר אבל you boys are you know I say you boys are MC I'm to the C.C. You boys are MC. לא יודע לאן ללכת משם. יאס אחי. פאקינג שלוש דקות ואני כלום לא יודע למה לדבר. פאק דוד. מה הולך? מולך. יום עייף אחי. יום בשחק. בשחק של שחק יום עייף אחי. משמרת לילה <coughs> בסדר גמור כאילו מי אכפת כבר משמרת לילה אבל דוד אבל בגלל שהשכנים שלי הומואים ולא בקטע שכאילו גייס ואני נגד גייס והומופוביה וכולי ובגלל שאני רוסי זה בדרך כלל מה שקורה, אבל לא הם הומואים במובן המילה. הוותיק במובן. שאני עדיין בן. 13 ומישהו קרא לי הומו ואני מסתכל על זה כקללה. אוקיי okay, היום עכשיו אפשר להסתכל על זה מגובה גיל 26 ומגורים בתל אביב והכל בסדר ו-it's all love baby it's all love אבל פעם הוא oh, וי להגיד למישהו שהוא הומו או בוי, קבל דקירה בקזחסטן קלאח שלי באח שלי פאקינג ינא אמסל אמרת לי הומו זה מה שקורה אחי אמרת לי הומו? או בייבי אגב אני פאקינג לא משמיע את השיר הזה יותר כי הם חסמו לי את הפאקינג פודקאסט האחרון. כאילו אני מקבל איזה פאקינג advertising מן אני לא. אז מה אתה חוסם לי? אבן נזונה. יש צפייה אחת בודדה שלי מהמשתמש השני האם זה עצוב נורא? האם אני עדיין עושה את זה כדי להקפיץ טיפה את האלגוריתם? כן! האם אני עושה לעצמי לייקים? Like כן! האם זה ממש מביך אבל אני עדיין ממשיך לעשות את זה? כן! האם זה סופר מביך להמשיך לפודקאסט כשאף אחד לא שומע? כן! אבל מתי זה עצר אותי בייבי? כי אנחנו... אני בפנים... אני כבר סלב בייבי. אני בפנים אצלי בתוך עצמי? דוד. אני גל גדוטוש. אני גל גדוטובנה בייבי. You got it. אני יפה? ויש לי רגליים אחי שכל כך ארוכות שמסתיימות בשבוע הבא. אוקיי? ופאקינג כל פעם שאני נכנס לאנשהו אוטומטי אחי. אוי איזה צליל מעצבן אחי זה ישר מזכיר לי את ליגת הצדק. סרט על הפנים. אבל נחזור לשכנים ההומואים שלי שהם זוג של אתרוסקסואלים בן ובת אבל. כן אולי השמעתי קצת מוזיקה, כן אולי קצת היה לי... אתה מבין? קצת רציתי להירפרב, רציתי קצת feel it dude, אתה מבין? קצת לקחתי כמה פאפים, התחלתי כזה... הלכתי להתקלח, אם אתה לא הולך להתקלח עם המוזיקה אתה בסדר גמור, שייך להמאס חוב הסיכויים. אם אתה הולך להתקלח בלי מוזיקה אתה באל-קאידה. אוי, אתה הלכת להתקלח? אבל לא שמת מוזיקה ברקע, יואו? או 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 אתה מתכנן חיסול של ראש הממשלה אולי? האקסט שלי לא אהבה להתקלח עם מוזיקה, לא בסדר איתך. חוץ מזה שאת שמה קודם את החלב ואחר כך את הקונפליקס וזה אולי הדבר הכי נוראי וזה היה דגל האדום שהייתי צריך לראות מקודם ולא לתת ללב שלי שעברו יאס אנחנו מאבדים את זה ברו and it's all good כי כשאתה מאבד את זה אתה איבדת את זה אז אין יותר מה לאבד ואז אתה פשוט הולך עם כיסים ריקים ועם איירפוד שלך עם הטעמי עוני שלך בתוך האוזניים ואתה פאקינג שומע את הפרי סטייל של juice world ב-west -West, west wood של בפעם המיליון ואתה מרפרפ אחי ויש לך מסכה על הפנים אז אף אחד לא רואה שאתה באמת מרפרפ. פאקינג יאס אחי זה כל מה שאני אומר. ואני שותת ג'ינג'ר כי בסך הכל עדיין רוסי. ומזה אי אפשר לברוח. אתה פשוט שותת ג'ינג'ר אני שרוגה. דוד, אני נרשמתי לבמה פתוחה של רוסים, בדיחות על מיונז הרוסים. אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה בדיחות על ברית מילה לכולם, יס! Yes! זה יהיה פאקינג מעניין, אחי. שמיני לשישי, שמיני ליוני, משהו שנקרא Rof top תל אביב, whatever the fuck that is, מי ידע, מי יבין, מי ישמע? אבל זה יהיה ברוסית. וברוסית, אחרי הכל, יא בוי, טריילינגואל, יא בוי, מדבר רוסית. עברית ואנגלית ברמה מאוד גבוהה ברמה של פיתקוסטימס וכן אני עושה מלא טעויות וכן אני משתמש במילים במיל... לועזים לא לועזי? לא מילה לועזית? לא מילים? לועזיות? לא יאס! Yes, מורה לרשום תהיי גאה בי! הצלחתי היום בזבזתי 15 דקות להבין בין אם זה שבועיים האחרונים או שבועיים האחרונות ואני בן 26 וזה בסדר וזה היה יום שני שלי כן כן יום שני הוא לא מדבר וויד כן שירת בצבא כן משלם מסים הוא לא מדבר וויד כל כך הרבה כן אז זה זה אמור להיות פאקינג מעניין אני מתחיל זה מוזר אחי כי כל המטרה של הפיתקוסט חוץ מלא למות מהשעמום ולצפות למישהו פעמיים בשבוע ולהכין את הרפרפים ולנסות להכין את החומרים לדבר עליהם כדי לנסות לתת שלוש בין שלוש לשבע אחוז של הומור אם אני מצליח אם אני עושה את העבודה הטובה. כל המטרה היא לנסות באמת פאקינג למצוא את המצחיק למצוא את הפאקינג תמיד שהם מבקשים את האספרסו אז הם רוצים את ה... אתה פאקינג מוצאים אותו ב... תמצית סוכר בצד אחי? זה מה שאני רוצה. אני רוצה להיות תמצית סוכר. את השוגר ווטר, זה הזה שאתה שם מעל לתוך האמריקנו אספרסו קפוצ'ינו פאקינג הפוך? היי, hey. היי, hey. למה קיים? למה קיימת מילה הפוך שכל העולם קורא לזה קפוצ'ינו טענו לי? אני מקבל פאקינג שיחות. ואימיילים. למרות שלא בדקתי את האימייל של הפודקאסט כבר לפחות חצי שנה. דוד, קניתי היום שק חול, כי כנראה אני עוד מתגייס לקרבי ואני בן 26 ואני צריך לקנות שק חול, כן. פאקינג בזבזתי על זה, מה זה? אחי, ביי מזה, טוב זה מה שיש לי להגיד. יבוא היום אחי ותוכל לקנות. את הסמים הם באים מי, אחי זה מה שקרה <laughs> יום אחד אני אצפה לפסח לאחר לגליזציה בסדרת השם אינשאללה בשנה שנתיים הקרובות תהיה פה באמת לגליזציה ואז אומה גודנס אומה דאם אנחנו נוכל לראות שקיות ולקנות שקיות של וויד דרך בימי וזה כל מה שאתה שעדה וכן עשרים 20... גרם... אני ואני הכי סוף סוף אני הבנתי איך להשתמש בוויד, לאחר שאני מעשן כבר ארבע אה, חמש שנים מאז שהתחלתי לעשן וויד בערך קרה פעם ראשונה באמסטרדם אחרי גיוס, אחרי, אחרי שחרור סורי סורי כי הייתי מניוק ולא יכולתי לעשן במהלך הצבא כי א' לא חוקי, ב', הייתי רוסי, ג', הייתי צהוב, ד', לא ידעתי מאיפה להשיג, ה', ישנתי מקודם, nice guy וכמעט מטעתי מה בא אחרי ה', אף אחד לא יודע, ו', אולי רוב הסיכויים, וגם כמה זה מכעיס, כל הקטע הזה של א', ב', ג', ד', היי, ד' מספרים, תעשה מספרים. ואני יודע שהגרפסאים מגעיל, מה תעשה? מה, תבוא אליי עכשיו לדירה 303 בבניין נפט במעונות ברושים ומה תעשה? אתה מוכן לעשות... אתה מוכן לזו לא, תגיד לי, זה לעשייה דוגרי, דוגרי. אתה מוכן לז'ו-ג'יץ כאילו? אתה מוכן לפאקינג? לא, זה לא המוזיקה מודיבה. זה לא נראה לי מה שמתאים, אבל בסדר. היה לי על הבוקר דיון משמעת כי כנראה אני בכיתה ד' אז אני צריך לעבור דיוני משמעת. בין 26 משלם מיסים ושרתים בצה"ל ואתם עושים לי דיון משמעת על מוזיקה? היי. היי פאק פייססס? היי פרצופי זיון? אהה? תרגום ישיר בייבי, פרצופי זיון! פאקינג מצאנו את זה אחי, אי פרצופי זיון <laughs> תבואו ותדברו אליי קודם לפני שאתם מלשינים, יא שרמוטות יא שרמוטילות what תבוא ותבקש להוריד את המוזיקה, אל תתקשר כמו איזה פאקינג ילדה טובה של אבא להתלונן על זה שמפריע לך לי לישון, תבקש ממני יא בן שרמוטה יא בן, בן שרמוטיקוס קפרניקוס בן שרמוטיקוס? אל היווני הוותיק, בסדר? של יוון העתיקה, אוקיי. היה גר באתונה? יא בן שרמוטיקוס? השתמשתי בבדיחה הזאת כבר איזה שבועיים בראש וזה לא עובד בכלל. גם כן אם זה עובד, אני לא יודע כי אף אחד לא מגיב באמת. יאס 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 בייבי! אבל איזה עוד גוד בייבי אז אני לא התעוררתי אחי בואו... קודם כל לא התעוררתי עקב זה ש... זה לא זה, לא התעוררתי עקב זה ש... You boys a gangster, אוקיי, okay. אני גר, דוד, אני גר ברמת אביב ג' אוקיי, okay? יש יותר gangster מזה? יש יותר מסוכן מרמת אביב ג', ברו? אין, אחי, אולי... סביון רק. דוד, סביון, אחי, זה פאקינג MTV creeps.

ולא התעוררתי. אז התעוררתי אחר כך לא בתשע אלא בעשר. רצתי למשרדי המעונות. זה כבר הכל הסתיים. הבחורה הסמדר המילפית שממש ממש מטרידה את כל הגברים שאני מכיר כולל אותי במבטים שלה. She wants that d-do you know what I say? אז היא אמרה לא נורא טוב מתישהו נדאג לך למרות זה באימייל כותבים במילה ואתה לא מגיע אנחנו נקבל. את ההחלטה uh, בשמך בזמן שאתה לא נמצא ואנחנו נעניש אותך ויאללה קפיצי לי על הזין כי כמו שJewse World אמר I, I need to work on it I have a dick for a reason I watch her to work on it oh, אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה לא זה אושר אחי, ראפ זה אושר, ופאקינג קפוץ לי. לא יודע. אוקיי. פאקינג תה ג'ינג'ל, כי I don't give a fuck, וזה מה שאני עושה. דוד איך, מה עם זיכרון פורנוגרפי אחי, למה כולם אומרים על זיכרון צילומי, זיכרון של מקומות פרצופים אחי, מה עם זיכרון פורנוגרפי, אתה יודע שפאקינג אתמול. עברתי רצף של מחשבות וניסויים עם שמות שונים של שחקני פורנו שניסיתי לאתר מגיל שהייתי בן שבוע עשר ופאקינג אני עשיתי את זה יאס yes, אחי זה אני שמצאתי את ה.. כן פאקינג. זיינתי את הניסיון אבל אהה.. סאור גוד. אהה.. סאור גוד. אחי יש לי זיכרון פורנוגרפי מושלם. ניסיתי למצוא מישהי בשם אנטה שוורץ. ואיך אני התחלתי את זה? התחלתי אנה. אוקיי, הסתכלתי הסתכלתי בפורנו ששייך לשם אנה, לא מצאתי, עשיתי אנה לא מצאתי, עשיתי אנה ואז אחי, הסינים, הטלפון שיומי שלי, שזין שלי שאני אעבור לפאקינג, איך קוראים לו? אייפוד, אייטיונס, אייפון, אייפון, לאפל, אחי, מאחוריי עומדים לפחות שני מיליארד סינים, אחי. ושני מילרד סינים יודעים מה אני חיפשתי, לכן ה fucking, המקלדת נתנה לי בהמלצות את השם הנט. <הוא> בוא תראה לי את אפלפון שיעשה את אותו דבר וימצא לי את השחקנית פורנו שאני מחפש ופאקינג לא יקרה. ואני מצאתי אחי, ואני פאקינג עשיתי את הדברים שאני עשיתי, אני לא אהיה מגעיל ואני לא אפרט אבל אני עשיתי, ואז אני אמרתי יאללה איליה, אתה עושה את זה יותר מדי, בוא תיקח הפסקה, ואני בסדר, ואז אני עשיתי הפסקה אחי, ובינתיים אנחנו עושים הפסקה וסאור גוי, או בואי אחי, אני מאבד את זה, אין סאור אחי יום אחד באוניברסיטה בר אילן בפקולטה לפסיכולוגיה אנשים לבנים עם זקנים וספמים ונשים שלא מגלחות את הבית שחי ואת הרגליים הולכים לדון על הפודקאסט הזה כ... כדוגמה מושלמת להפרעות מנטליות, לה תסביכי מה? לה... מה שאתה פאקינג copy and paste baby אז בקיצור זיכרון פורנוגרפי זה משהו שיש לי וגילינו את זה אחי okay? ופאקינג ולא יהיה לי יותר חבר פורנו בחיים וזה פאקינג עצוב כי פעם היה לי חבר פורנו כשהייתי ילד ופאקינג יותר אחי אני לא אבוא עכשיו למקסים או לפאקינג בר ויגיד לו היי hey, דוד מצאתי סרטון פצצה אתה בא, בא לראות? היי hey. היי hey, הבית שלי ריק ויש לי אינטרנט מאיר אחושרמוטה. <laughs> אתה בא לראות איתי? <laughs> oh? <laughs> זה כבר לא יקרה. אז שמנו את, <laughs> את, את, את הפרק פרק הזה של החיים שלי כבר בצד. כל הגברים הרוסים יכולים להתחבר לזה <laughs> אולי פאקינג פה לא עושים את זה אולי עושים את זה פה בישיבות או whatever the fuck. <laughs> האם אנשים עושים ביד בישיבה? ברור שהם עושים. <laughs> אבל מה הם מתארגנים? <laughs> או רבקה, או רחל, רחל היא בת שעמוד, או אין לך ילדים, או, אין לך מה לקנוא בפנימו, או, מגעיל רצח, בסדר. מה אתה רוצה, אחי, מה אתה רוצה? אני לא באתי מוכן, כי אני אף פעם לא בא מוכן, זה שקר, אני כתבתי, אתה רוצה לדעת מה כתבתי מעבר לראפ? ראשון, אחי, קופרופיליה, 2, אזעקות, לא לכל העיר, תודה, 3, זיכרון פורנוגרפי, על זה דיברנו, 4, מסיבת הרווקות, חמש, ספרים זה סקסי. אוקיי, okay. זה הרשימה שלי לי היום, בהצלחה. דבר, לך תנסה להיות מצחיק, או oh, תביך את עצמך בפעם שבעים ושתיים. דוד, זה פודקאסט מספר 71. הולי שיזוס. וכל מה שהייתי צריך שמישהי תשפוך לי את הלב. וואט דה פאק? אומייגל, oh ועכשיו העולמי מתאזן, המצב רוח שלי מתאזן, והכל נהיה סבבה וטוב, אז אני צריך שמישהו, שוב פעם, שההורים שלי יתגרשו מחדש אולי, או שמישהי אחרת תשבור לי את הלב, אוקיי? Okay? או איזה פאקינג פצ... פציעה, דרמטית ומשמעותית, בגוף שלי, אחי ופאקינג הכתפיים שלי חוזרות. ועוד מעט אני עושה ז'וז'יץ אחי, אני חוזר לז'וז'יץ. או בואי או בואי. קיצור בוא נעבור לקופרופיליה כי מה למה לא. זה מה שכתוב ברשימת הפודקאסט מספר 36 בהיבריקוס ולכן נדון על כך. מה רציתי לומר בהקשר לקופרופיליה? קודם כל. בואו נעצור את הכל, שנייה. כרגע, כרגע, אוקיי, בשעה 10.2, סליחה, 39. בערב, מישהו, מספר מישוהים, הייתי אומר אפילו מספר מישוהים, כרגע, נהנה נה, מזה שמישהו או מישהי, עושים לו קקה חונטס על הפרצוף, אחי, וזה בדיוק כמו הנושא של ברית מילה והרב שצריך למצוץ את הדם. איך זה לא שני נושאים המרכזיים בחדשות בכל יום, בכל שעה נתונה, ולמה כולנו לא מדברים על זה? לנצח בערך. איך אפשר להתרכז ביום יום שאתה יודע שכרגע מישהו אוכל חרא, וזה... פאקינג מכמן אותו! מעבר לכל זה פאקינג עושה לה... אתה מבין? זה גורם לו לעשות פאקינג... אתה מבין? ואיך אנחנו שלמים עם זה? ואיך? אחי, אני מת לדעת איך המערכת יחסים של קופרופילים מתאפלת באמת. איך כאילו... אתה מבין? אם יש תפריטים מאוזנים אחי, אתה מבין? לכן הם לא יכולים לדעת סתם לדאבל דייט אחי פתאום הם יוצאים לדאבל דייט עם זוג שהוא נורמלי. ואז כזה הזוג השני אומר כל האבוקדו הזה לא כל כך שהוא כל האוכל שלכם. קח קצת פחמימות קח חלבונים מה כל האבוקדו ושמן זית ובוטנים אחי זה מה שאתה אוכל. תנו למסעדה. עזוב אנחנו אוהבים את זה ככה אחי והדורטי טוק אחי. מישהו <laughs> שהם יושבים והיא אוכלת אחי והיא אוכלת פאקינג סלמון סופר שומני למה אני אומר שומני כי שומן זה טוב לקקי כי זה יותר קקי יוצא מסתבר זה מה שאמרו לי בחיים לא בדקתי את זה ואני לא אבדוק את זה אחי. כי זה הסוג של הפודקאסט הזה אנחנו אומרים דברים בלי שום ביסוס בלי שום ידע קודם אנחנו אומרים אותם. ואנחנו שלמים עם זה, ואחר כך, כעבור 5-4-7 שנים, מישהו ישים לי את זה בפול ווליום, ואז אני פשוט אקריח במקום, או שר שלי יהפוך להיות לבן באותה שנייה את כולו. כי... <laughs> כי what the fuck is going on. אתה מבין? אבל... אבל... היא יושבת ואוכלת לסלמון אחי זוג קופרופילים אוקיי קופרופילים אלה שאוכלים קקי קקחון טסרין אז אוקיי אז היא יושבת אחי הם יושבים כולם. כולם סקסים אחי יש פאקינג אתה יודע. התלבשו וזה יש נרות על השולחן קצת יין פה בצד למרות שלא יותר לא יין אחי קופי כן קפה אחי כי זה פאקינג מקפיץ את הקקי יותר. האם אני רצתי היום באמצע אמון חזרה הביתה כי עוד שניה חרבנתי. כן האם אני לא מזמן חירבטתי בטבע כי גם רצתי וכיוונתי שיהיה קפה יותר מדי כן האם אני בין 26 שעניים מחרבן בשיחים פאקינג בימין בנזוויר כן כן וכן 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 אז אחי הדור טוק אוקיי הסקסטינג של השוט לא קצר כמו פרופילים הסקסטינג זה מה אה פאקינג אתה מבין אחי ג'ימי אהב. אם אתה לא אז דיין. רק אצל פרופילים, זה לא זה לא הודעת אס.אם.אס שהיא. מה את לא עושה בייבי. היי מאמי, היי מה את לא עושה. לא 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 לא, אחי. לא, לא, לא. יו יו. אצל קופרופילים בייבי. זה. מה היה ארוחת צהריים שלך? היי, את אוכלת את נשנשת קצת בטנים? האם זה... ואז אחי, היא שולחת לו תמונה, סלפי, עם שקית של אגוזי מלח על החזה, על הציצון. האם זה אגוזי מלח? פאקינג משתגע ואני ממשיך על ה... פאק יא. Yeah. טוב דיברנו על קופרופיה עוברים נושא הבא אוקיי מסיבת הרווקות אני מנסה לדבר על זה לפחות ארבע שבועות ברצף בכל פאדקאסט בכל מודה פאקינג קוראים לזה שפה. יס yes, הצלחתי יפה מאוד אירוע מוחי קצרצר שהרגע קרה אה, אנחנו ממשיכים הלאה לא נורא. מסיבת הרווקות. והמספר הבולבולים הבלתי נגמרת שבדרך כלל נכללת לתוך המסיבה ומה קורה עם זה. אוקיי, okay. שאלה א', שאלה א', האם אותם בולבולים של מסיבת הרווקות תלויים בגזע וצבע עור של בן אדם שחוגג את מסיבת הרווקות ואני מקבל, <אז> אני מקבל, מקבל שיחות. מתקשר עליי עכשיו תגיד לי, אם זה שחורים... דיוק. אם זה שחורים שמתחתנים, אז הכלה השחורה יוצאת למסיבת הרווקות, ואז כל אחד נראית כמו חד קרן, כי יש להם את הכובעים האלה, ובוא נגיד ש... תרבות הפופולרית, וכמה סרטים גרפיים למבוגרים חינכו אותנו ש... פינים... פיניסיאדות שחורות הן בדרך כלל יותר גדולות, אוקיי? Okay? לכן, האם כל אחת שם נראית כמו חד קרן? ואם אותה בעיה עוברת לכלות אסייתיות? <אח> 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 אם החתן שלה הוא אסייתי, האם הפניסים היו מעודכנים ב... ב אתה יודע? ולמה גם כל פניס הוא הכי... הוא, הוא פאקינג, אתה מבין? הוא ישר, והוא יפה, והוא ורדרן? איפה הסגול? איפה איפה הסגול, איפה הכתמים? איפה ה... איפה... אתה מבין? איפה קצת אה, זוויות, אחי? איפה... איפה, איפה קשרים? היי! Hey, בוא נעשה את זה אותנטי כבר! די עם הפניסים הציורים, הקרטונים. תעשה את הפניס כמו שהפניס. לא לכל לא לכל כל אחד ויתר ויתר לקפוצ'ון שלו יש אנשים שבעלי קפוצ'ונים עדיין. יש אנשים שגדלו בסיביר והם מחויבים להישאר עם קפוצ'ון. בגלל זה גוד בייבי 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 אז זה גם משהו שפאקינג מעניין אותי ופאקינג אוקיי האם יש עוד משהו לדבר על זה אולי לא אבל אני אמשיך לסחוט את זה. רדיו צפרים אחי אני אני בן 26 ואני יכול להגיד במלא גאוותי שהלכתי ועשיתי לי פאקינג כרטיס עיריית תל אביב לספריות האם זה אומר שאני צריך לוותר על זה שאני בן 26 זה אוטומטי מעפיצתי ל 58 אולי כן. האם אני כבר לא אסם שש ואני חמישים כי יש לי ספרייה שאני הולך אליה ואני לוקח משם ספרים כן כן אוקיי okay. ופאקינג אחי ואני הולך לסאונה מחר אני הולך לסאונה לשבת ליד הבריחה עם ספר כמו איזה פאקינג אינטליגנט או איזה אינטלקטואל ופאקינג לנסות אתה יודע קורא ספר ואני לא יודע לאן ללכת עם זה אני צריך לדבר על זה שוב אה דוד פאקינג טריין ראק אחי הפודקאסט הזה זה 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 זה. הזה זה איך שגאזה נראית עכשיו אה אוקיי. אוה רוצה לנסוע לעזה? אין צורך שמע את הפודקאסט. אתה מבין? same shit, different story. מה <laughs> זה גורם ללהבין שאני <laughs> <laughs> צריך לכתוב יותר Oh my goodness. אבל אחי האם זה עוצר אותי לא האם זה עוצר אותי לא האם אני ממשיך לעשות את זה כן האם אני ממשיך לכתוב תרפים את הראפים ולנסות להקליט את הפודקאסטים כן אבל אם אני מתקדם בכיוון הסטנדאפ ונרשם לי בממות פתוחות כן האם זה יהיה עדיין ברוסית כן האם אני מקווה לעשות את זה גם בעברית ובאנגלית בעתיד כן אבל אם אני בוחר רוסית כדי להתחיל מהרמה שאני מוכרת לי ולא להילחץ יותר מדי כמו שעשיתי פעם אחרונה בסטנדל פקטורי לפני שנתיים כי וואט כן כן וכן אז it's all good נקבל על כך שאולי זה לא הפודקאסט הכי טוב שיצא אוקיי אבל אתה גם לא שרדת כדי לשמוע אותי מקבל את זה אז בדעתך, שאתה מגלגל בפייסבוק או בספוטיפיי ואתה רואה, הופה, שמה, פרק 36, עברית, כותרת שעוד לא המצאתי, ואתה תגיד, בואנה, איזה איליה? איזה גבר זה? הוא עובד שתי עבודות? עושה מלא כושר? קולה? קורא? כותב? ומקליט פעמיים פודקאסט? וואט דה פאק? ועושה טיקטוק, אחי? ויש לי טיק טוק ויש לי... 1300 צביעות אחי אני אסלם. אוטומטית. אחי טיק טוק גודנס oh אחי עוד לא דיברנו על זה ואני לא יודע אם אפילו אספיק. איפה אנחנו מבחינת הזמנים אחי? שלושים ושתיים דקות אומייגאד oh אחי טיק טוק. או בוי או בוי קודם כל אה, אכן נשברת אפי. עשיתי משתמש בטיק טוק כי אני מנסה לעשות סטוריז מצחיק של סרטונים קצרים. וכאילו אנשים מגיבים שמכירים אותי כאילו והם מגיבים ב... אתה יודע, פאקינג אי מצחיק, הי יגזור, יא, אתה גאון, אתה מטורף, אתה משוגע, הבנתי אחי, תעשה משהו עם החיים שלך, אל תזיין לי את המוח, כל מה שאני רוצה זה לגרום לכמה שיותר אנשים להוציא חיוך, ואם הם יוציאו או סמיילי, אומייגאד, ליב אין דה לייב בייבי, כל מה שאני, רוצה, זה לא, אתה לא מבין. כל העניין הזה זה לא להתפרסם, לזיין בנות או גברים, או עזים, או אננסים, זה לא לקבל הערצה, זה לא. כל זה נטו להיות האידיוט שעושה את זה, שלמרות כל הקשיים עדיין מאמין בעצמו, וכל מה שהוא רוצה, המטרתו, מטרת על? לגרום לאנשים לצחוק. ועם הזמן, להגדיל את הכמות האנשים שהצחקת, ולהכפיל אותה, ולהטריפיל אותה, ולאקוודרופיל אותה. אתה מבין? אז זו כל המטרה. It's, about, it's not about the money's, it's not about the cloud. It's all about me making bitch ass clap, כמו שאמרתי בראפ. This for rap, you bitch אחי, אתה לא יכול להגיד גם שהשורה... I live the scene like seals from Baghdad, IRAC. Dude, זה חם כמו בורקסים של אה, אופה מבחדד. אכלת באופה מבחדד? בשכונת התקווה בתל אביב. Oh fuck! המוקרם עם פטריות בייבי? אוהו! Oh. קיצור, חייב לסיים את הפודקאסט, נדבר על טיקטוק בפעם הבאה. או רוב הסיכויים בפודקאסט באנגלית ביום חמישי. ועד אז, אה, אתה מבין? תעשה מה שאתה רוצה לעשות אחי. אתה בגיל, אם אתה שומע את זה רוב הסיכויים שאתה בגיל, מספיק מתקדם כדי לדעת מה אתה רוצה לעשות בחיים. לכן, אל תבזבז את הזמן שלי, של המוכרים שלך, מכרים סליחה, של החברים, ולך תעשה את זה ולנסה לג'נגל בין העבודה. לחיים האישיים, לתשוקה האמיתית שלך, ופאקינג אני אופרה אחי, and it's all good. יאללה, בקיצור, נתראה ביום חמישי באנגלית, או בעברית, אה, כרגיל, תמצא אותי בסטורי, או תמצא אותי בטיק טוק. איליה דה בוי אוף פאן, אני חושב, ככה, זה השם של העמוד. טוב, יאללה, אני אוהב, ועשינו עוד שבוע, עוד פרק, ולעולם לא נעצור, עד שלא יידרסו אותי רוב הסיכויים או משהו כזה ברגע שיהיה לאופנוע סוף סוף